אדון חרדון פחד מאוד מגברת חרדונה, כי הוא היה כזה רזה והיא כזאת שמנה. אז הוא ברח, הוי הוא ברח, לפתע נעצר. למר חרדון המפוזר קרה דבר מוזר. הוא שכח, מאין בא ולאן הלך. אדון חרדון רצה לחזור אל גברת חרדונה, כי הוא שכח שהוא רזה והיא כזאת שמנה. מיד פנה לאחוריו, לפתע נעצר. אדון חרדון המפוזר שכח איפה הוא גר. הוא שכח, מאין בא ולאן הלך. אדון חרדון נשאר בעיר על גג נפלא של פח, ולא רצה להיזכר במה שהוא שכח. מיד חבש את משקפיו, ישב לקרוא עיתון. אדון חרדון המפוזר שכח שהוא חרדון.